אני עומר וקנין, בת 23 וחצי. אני מתאמנת אצל אליאן כבר 3 שנים מהרגע שהשתחררתי מהצבא. התאמנתי ספורט לפני עד שהגעתי למקום המושלם הזה. כיף לי לבוא לכאן, הסטודיו מאוד מזמין. שהיא מתחילה 7/10, כל המלחמה. ולמי שעובדת במשמרות ועובדת במד"א, אז חוויתי גם דברים לא פשוטים, וזה גרם לי לעוד יותר עלייה במשקל. עד שכבר החלטתי שזהו, אני לא רוצה יותר, לא בא לי להזניח את עצמי, והחלטתי שבא לי לחזור לשגרה המאוזנת שלי, ודיברתי עם אליאן, חזרנו לתזונה, היא בנתה לי תפריט מותאם בדיוק בשבילי, בדיוק מה שמתאים לגוף שלי, לצרכים שלי, לפי בדיקות דם, לפי מה שאני אוהבת לאכול, לא עכשיו משהו שהוא מאוד מאוד קבוע, אלא משהו שבאמת מתאים לי, כי מאוד הפחיד אותי העניין הזה של תפריט, וזהו, פשוט הצלחתי בתהליך הזה, המשקל לא מעניין אותי. בתור מישהי שכל הזמן הייתה מתעסקת במשקל, אני מסתכלת על עצמי במראה ואני נהנית ממה שאני רואה. אני ממליצה לכל מי שרוצה להתחיל בתהליך ולעשות משהו נטו בשביל עצמה, לבוא למקום הזה, להתאמן, להתנתק מהכל שעה אחת, ואם גם היא רוצה להתחיל ליווי תזונתי, אז בכלל זה הדבר הכי טוב שהיא תעשה לגוף שלה.